עדיין לא זכינו לשיבת הנבואה בשביל להגיד מה יהיה השנה הבאה. חכם עדיף מנביא. יש אומרים שעמית אבי עטליה, שאפר פרה הוא יהיה עורך. שערי קדושה, אבי חיים ויטל כותב שבגלל שאין אפר פרה אדומה, אז לא מספיק תיאורים בשביל לעשות כל מיני עניינים שקשורים לנבואה. וחזרת האפר הוא גם קשור לחזרת האפר. כן, אז זאת אומרת שאנחנו נאלצים שחידוש האפר יהיה עוד בלי הנבואה, כל השפחה מבטיל עלינו לעשות את זה עוד בלי הנבואה, ואז עזרת השם יגיע. תראו, צריך פה מאמץ רב מערכתי, גם בכל מיני שאלות מעשיות, גם בשאלות הלכתיות, גם במהפך תרבותי שמתחייב מכל העניין, ביחס לטהרה, ביחס למתים, לפקידת קברים וכו', יש לזה הרבה נגזרות. באופן מעשי, נכון לעכשיו, הפרות שהובאו ארצה, יש עליהם סימן שאלה מאוד לא פשוט, שלא הוכרע סופית, אבל סימן שאלה קשה. הן היו תמימות, אדומות תמימות, אבל תוארה בהם שאלה של שיער לבן בזנב. יושר, בעזרת השם, בעזרת שם השיער, יושר וכל נסתדר. עכשיו, יש, השבוע שמעתי משהו שעוד לא אומת, אבל שיש אופציה, גם שאם מברישים את השיער, זה מאפשר רענון של הצבע. מי יודע? או תזונה שונה, זה כיוון אחד שנבדק, וחוץ מזה ממשיכים בחיפושים אחרי פרות אדומות, כבר הוכח שיש בעולם. כן? עכשיו צריך רק למצוא ולהביא. שיש בעולם גם בגיל גדול, כאלה שהם בלי עשרה. תזונה זה מאוד. מה? מצאתם גם פרות גדולות שהן אדומות תמימות. בנות שלוש, אני עוד לא רוצה להתחייב על זה. טוב, זה בבדיקה, אני לא רוצה סתם להגיד דברים. כן, אנחנו במקום האמת, צריך להגיד דברים מדויקים. אז אני לא רוצה להגיד דברים לא מדויקים. האם זה הוכרע, מה זה אדום בדיוק? זה מוכרע, השאלה הזאת? זה שאלה בסך הכל פשוטה מאוד באופן יחסי. אני יכול להגיד לך, באתי לרב מאיר מזוז שליטה לפני כשנה והבאתי לו איזה מאמר על זה, ככה על הצבע. הוא נפנף אותי בביטול, מה ואמינה בכלל לפסול? זה פשוט, רבנו סעדיה גאון תרגם את התורה לערבית, הוא תרגם את המילה אדומה בפרה אדומה, בכל מקום הוא מתרגם חמרה, כאן הוא מתרגם ספרה, שזה מין צהוב, חום בהיר, חום צהבב. וכתב גם, הוא מיד, הוא שלף לי שהבינת האדם כותב בהלכות טרפות שיש בתנ״ך וחז״ל רק ארבעה צבעים, אדום, שחור, ירוק ולבן, אין שמות לגוונים נוספים, כל השאר זה שמות של חומרים או דברים כאלה, והמילה צבע חום, ג'ינג'י, זה אצלם, אצלם זה קראו לזה אדום. אתה צריך פשוט לקחת כל צבע שאתה מתלבט עליו, לך לילדים, לילד שלא חכם ולא טיפש, תשאל אותו, שכח מהמילה חום, או לבן או אדום, מה אתה בוחר? אם בחר אדום, זה אדום, זהו, זה דבר פשוט. וזה ישנו, והגמרא אומרת שפרה אדומה זה לא דבר נדיר, האדום הנדיר זה פרה אדומה תמימה, זה 100% מהשערות. וחוץ מזה, האם זה שאין מקדש, זה מעכב או שזה לא מעכב שאין מקדש? אז זה מחלוקת שלעניות דעתי זה לא מעכב, אבל יש איזה ויכוח. אני רוצה לספר לציבור, לפני כחודש וחצי הוקם בית מדרש ללימודי פרה אדומה, וכמה עשרות תלמידי חכמים מחוגים שונים שותפים לו, בינתיים זה ככה בהתכתבות, ועוברים נושא נושא, בין השאר ידונו גם בשאלה הזו ובשאלת הצבע, האם כהן צריך דווקא כהן גדול, גם כהן גם להיות כשר, ואיזה בגדי כהונה. יש איזה 10-15 שאלות יסוד שצריך להגיע בהן לאיזושהי הכרעה, ובעזרת השם כאשר הייתי הכרעה שבית המדרש הזה, בעזרת השם ילך איתה, אז אני מקווה שגם רבים מגדולי התורה יסכימו לזה. בשעתו באתי לגאון הרבי דן ממלכי וגולדברג זצ"ל עם כמה מאמרים. ההכרעות האלה צריכים להיות לפני שמוצאים פרה, כי אם אתה תנסה פרה כל פיקס, אבל בסוף יהיה חסר מבחינה הלכתית, לא תוכל לשעות אותה. זה צריך להיות לפני המציאת פרה. כמובן, גם עכשיו צריך לחפש.
אני חושב שכדי שגדולי הרבנים יביאו דעה, הם צריכים שיהיה משהו מונח על השולחן לדון עליו. אני בשעתו באתי לגאון רבי דניאל מנחם גולדברג זצ"ל, עם כמה מאמרים על ענייני פרה אדומה. הוא אמר לי, תראה, אם אתה רוצה משוב אמיתי, משוב אמיתי על הדברים, אתה צריך ללכת לאיזה כולל, שיעסקו בנושאים האלה, ויהיו מונחים בסוגיות, כי כל נושא מהנושאים שאמרתי, זה, יש הרבה חומר לקרוא, זה עשרות עמודים, זה צריך להתפנות לזה. ובעזרת השם, אני מקווה שלאט לאט, ככה מכל החוגים, ישלחו נציגים לבית המדרש הזה, יהיו שותפים בבירור. אני הסתובבתי בשנה האחרונה אצל עשרות מגדולי ישראל בנושא הפרה האדומה. רבים מהם אמרו לי, כיוון שהשאלות האלה חדשות ואין עליהן מסורת, צריך שיהיה איזה בית מדרש שילבן את הדברים לעומק, נושא נושא, ובנוסף כאילו לחפש פרה כזאת. כן, זה לא רק לחפש פרה, יש עוד הרבה דברים לעשות. איזה אחד מבאר שבע לפני שבועיים מדבר איתי, הוא מוכן להקים את הגשר שצריך בשביל, ואתה רוצה תוכנית של הגשר, וצריך למצוא כהנים שלא נתמעו מהם, שזה גם דורש... מה המיטות מחוברות בשרשרת? מה יצא עם הדיון של מיטות מחוברות בשרשרת? להכיר. כל המדרס. זה... יכול לפתור את רוב המדרס במדרסים הבית. זה... עוד אין לי תשובה להגיד לך. בעזרת השם, שכולנו נעורר את השאלות, נחיה את השאלות. אם יצאו בעזרת השם, יהיה התערות הדלתתא. בעזרת השם, תהיה התערות הדלתתא. ממקום הזה, נזכה לסייעתא דשמיא, ובירור כל השאלות. אמן.